כל פעם שאתה מקליט משהו עם שני מיקרופונים או יותר, יכולה להיווצר פאזה הפוכה. מיקרופון אחד נמצא פה, מיקרופון אחד נמצא פה, אוקיי? סאונד מגיע לפה או לפה בזמנים שונים אחד מהשני, ואחר כך שאתה משלב בין שניהם ביחד, יכול להיות שהגלים לא מסתדרים בדיוק בפאזה הנכונה, ויכול להיווצר ביטול. אם לאחד המיקרופונים מגיע הסאונד בפאזה חיובית, ולמיקרופון השני, בגלל המיקום שהוא נמצא והמרחק השונה, הוא מגיע בפאזה שלילית, יכול להיווצר ביטול באזור הזה. וזה נשמע לא טוב, זה מחליש את הסאונד, וזה מתבטא בעיקר בתדרים הנמוכים בגוף של הסאונד שישמע לא טוב. בוא ניתן לדוגמה בייס דראם שהוקלט עם שני מיקרופונים, מיקרופון פנימי ומיקרופון חיצוני. אם אני רוצה לבדוק אם הפאזה טובה ביניהם, אני אבחר את אחד הערוצים בלבד, ועליו אני אהפוך פאזה, כמו שאני לוחץ פה על הכפתור הזה של ההיפוך פאזה, ועכשיו זה יישמע ככה. רזה וחלול, כי עכשיו הפאזות בין שני המיקרופונים לא טובות. כלומר, זה הוקלט טוב, אני רק עשיתי בדיקה. ועכשיו שאני אחזיר את הפאזה, שומעים שהנמוכים חזרו והגוף של הסאונד חזר. אז המצב עכשיו הוא טוב. חובה לבדוק תמיד פאזה על כל כלי שהוקלט עם שני מיקרופונים. להפוך על אחד מהם את הפאזה ולשמוע אם הסאונד נהיה רזה יותר, אז הפאזה עכשיו במצב לא טוב. אם הסאונד שמן יותר, אז עכשיו הפאזה במצב טוב. הסאונד לא יישמע חלול, הוא יישמע עם פוקוס, הוא יישמע הרבה יותר מדויק בתוך המיקס שלכם. אם מעניין אתכם לשמוע יותר ולהתעמק יותר בדברים, אתם מוזמנים לקורס שלי למיקס ומאסטרינג. נתראה בסרטון הבא. ביי.